צוות דנטל סנטר מברך את עובדי HP הוותיקים והחדשים. הטיפול בקבוצות עובדים אותו הנהגנו זה שנים רבות, היטיב עם מאות עובדי דיגיטל, קומפק, HP ובני משפחותיהם. השירות מבוסס על מתן טיפול שיניים מקיף ויסודי, באיכות גבוהה וטיפול מקצועי. המתרפאים שרכשו את הכיסוי המשלים זכאים לכל סוגי הטיפול, ללא ההגבלות הנהוגות בביטוח השיניים הרגיל. ההשתתפות העצמית נמוכה יותר ואין צורך בקבלת אישורים מראש. פגישה ראשונית תיקבע לכם ביוזמתכם בטלפון. צוות המזכירות יעשה כמיטב יכולתו להתאים לכם פגישה במועד הקרוב ובזמן המתאים לכם ביותר. שעות העבודה במרפאות בכל ימות השבוע, בין 9 בבוקר ל-8 בערב, ובימי ו' מ-9 בבוקר עד 1 בצהריים. לרשותכם, המרכזיים לבריאות הפה ביהוד וברמת השרון. על מנת להגיע למרפאה ברמת השרון, בצומת הכפר הירוק, בכניסה לרמת השרון לפני ימינה לכיוון רחוב ראשונים, נחצה את הצומת המרומזר הראשון, ובשני לפני שמאלה לרחוב אוסישקין. כאן, במספר 22, מימין נראה את שלט המרפאה. חניה ניתן לאתר בקלות ברחובות הצדדיים ובמגרשי החניה הסמוכים. חניה בצמוד למדרכה ליד המרפאה אפשרית עם כרטיס חניה ארצי או של העירייה. על מנת להגיע למרפאה ביהוד, בנסיעה מצומת סביון על כביש 461, יש לפנות שמאלה בצומת הכניסה המזרחית של יהוד, המוביל לבית HP מרקורי החדש, ולהיכנס למתחם תחנת דור אלון. המרפאה נמצאת בקומה א', מעל ספייסס, צומת ספרים וקפה נטו. בפגישה הראשונית תתבקשו למלא פרטים אישיים במזכירות, ולאחר מכן תקראו לחדרי הטיפולים. חדרי הטיפול מצוידים במיטב הטכנולוגיה הדנטלית, כולל ציוד לייזר, הדמיה ושמירה על סטריליות המכשור. כלים חד פעמיים יבטיחו שמירה על בריאותכם. בתשאול קצר תדווחו על בריאותכם הכללית, תרופות שאינכם נוטלים באופן קבוע ואלרגיות הידועות לכם. כמו כן, תתבקשו לדווח על בעיות המטרידות אתכם בחלל הפה, על מנת שנוכל לפותרן בעדיפות ראשונית. תוכנית הטיפול שתוכן תתמקד בבעיות שדורשות טיפול מיידי, דוגמת עששת, כאב שיניים ותהליכים דלקתיים. במידת הצורך יעורבו רופא נוסף ושיננית. במקרים של טיפול נרחב ומקיף, תודרכו להכין תצלומים של שורשי השיניים ועצמות הלסת במכון מיוחד. תצלומים הנקראים בשם סטטוס ופנורמי. בדיקת פה תכלול גם 2 צילומי רנטגן שיוכנו במקום. מתרפאים הסובלים מחרדה מטיפולי שיניים יזכו לתשומת לב ומיומנות מיוחדת, ולעיתים גם תרופות או גז צחוק. במהלך הטיפול יוקדש מאמץ לטיפול מנע דוגמת סילוק אבנית והדרכה לשימוש באביזרי צחצוח. יעשה שימוש בפלואוריד ויודגש הצורך במעקב שוטף של בריאות הפה גם בהמשך. הטיפול מכוון לבריאות המקסימלית של השיניים וחלל הפה לאורך שנים. צוות המזכירות, דוקטור דרוטמן, דוקטור ויינשן, מירב, שרונה, רינת סוריה, הסייעות, יפעת ובתיה, השינניות, מאחלים לכם שהות נעימה וקצרה במרפאות.